אני אספר לכם על התחנה המרכזית החדשה בתל אביב, ולמה אני חושב שהיא יצירת האומנות הכי גדולה שיש בעיר הזאת. נתחיל מדיסקליימר מאוד פשוט, זה לא מקום נעים. זה אחד המקומות הכי קשים שיש בתל אביב ובארץ אולי. לקחת משם אוטובוס, זה דבר לא פשוט, אם חוויתם את החוויה הזאת. אבל התחנה הזאת, ואני במשך כבר שנים מסתובב שם וחוקר את ההיסטוריה התכנונית והאדריכלית שלה, קצת פורנזיק ארכיטקטור כזה, להבין מה קרה, איך נוצר הדבר הזה. ומה שאני רוצה להראות לכם מהמחקר והגילויים, זה איך דווקא אומנות ושימושים תרבותיים וחברתיים הצליחו ועדיין מצליחים להתמודד עם התכסיס הגדול הזה. וכן, זה היה אחד האימג'ים מהרבה שנות ההקמה, שהרעיון של המקום הזה זה שתהיה התחנה המרכזית הכי גדולה בעולם, לא בארץ, בעולם. והיא אכן הייתה, אני כבר מספר לכם על הסוף. אבל מה זה בעצם המקום הדיסטופי והסוריאליסטי הזה שהיה אמור כבר לקום בסוף שנות ה-60, תחילת ה-70 אפילו. אז הסיפור מתחיל בנווה שאנן. אתם רואים את ואדי איילון לפני הנתיבים המפורסמים ואת רחוב לוינסקי שהוא מרכז מנורת שמונת הקנים, אם אתם שמים לב שקיימת שם. ואנחנו מתחילים בשנות ה-60 כשהתחנה המרכזית הישנה שהייתה בצפונה של השכונה כבר עולה על גדותיה, האוטובוסים נכנסים לכל מקום באזור והופכים את החיים שם לבלתי נסבלים. העירייה מבינה שצריך לעשות משהו, והרעיון שלהם זה להעיף את התחנה לזמן מסוים ולבנות תחתיה חדשה גדולה יותר. הם מחפשים מקום חלופי. ופה נכנס לתמונה הברנש הזה, אריה פילץ, מהגר מפולניה שמגיע לשנות ה-20 ומקים את בית הקפה המפורסם, קפה פילץ, על חוף הים בתל אביב. ולאט לאט עם השנים הוא הופך להיות אחד היזמים הכי חשובים, מפורסמים ועשירים בתל אביב. הוא בונה מבנים כאלה, למשל, בית הדר דפנה. ומה שהוא עושה זה פרקטיקה שהוא מפעיל גם על דיזנגוף סנטר, שהוא היזם גם שלה. הוא מריח שקורה משהו בנווה שאנן, ומתחיל להסתובב בשכונה ולקנות את השטחים. בעצם קונה בתים של אנשים ומתחיל להעיף אותם. וזה השטח שהוא קונה, מדרום לרחוב לוינסקי. מה הוא עושה עם השטח הזה? הוא מגיע לעירייה, ומי שיושב בעירייה זה סגן ראש העיר שאחראי על הבינוי והתכנון, יהושע רבינוביץ', והוא מציע לו בעצם דבר שאנחנו קוראים לו המתנה המורעלת. התכסיס הנדלני שבבסיס של כל מה שאנחנו מכירים היום, זה מתחיל כשפילץ מגיע לעירייה ואומר להם, אני אעשה לכם טובה בעצם, אני אבנה לכם תחנה מרכזית חדשה לתפארת הכי גדולה בעולם, בחינם. כל מה שאני מבקש בתמורה מכם זה תנו לי זכויות בנייה לבניית שטחים מסחריים שאותם אני אוכל למכור וככה לממן את הבנייה של המבנה הזה. בשלב הזה הוא פונה לאדריכל הבית שלו, רם קרמי. קרמי עובד עם פילץ כבר על הפרויקטים לפני זה, הוא חוזר בשנות ה-50 מאנגליה מלימודים עם רעיונות של ברוטליזם, הבנייה המסיבית הגדולה מבטון שקורית בתל אביב. פילץ מגיע אליו ואומר לו, רמי, תבנה לי תחנה. לאף אחד אין מושג מה זה, אבל זה הסוג המבנים שקרמי מתמחה בהם, בתל על, זה משהו שהוא בנה גם עם פילץ. והרעיון הוא לבנות עיר אחת שתימצא תחת גג אחד. זה רעיון גם שיובא בעיקר לונדון, ואנחנו רואים אותו מיושם בתל אביב, גם בדיזנגוף סנטר, אבל גם בכיכר אתרים למשל, כשהתחבורה היא בחוץ, האנשים בפנים, וזה מקום מאוד מאוד גדול שמכיל את הכל בעצם. וזה הסקיצה או החתך הראשון שרמי מביא לשולחן. זה תכנון די פשוט, אנחנו רואים פה קומה קצת תת-קרקעית, שממנה יוצאים ונכנסים האוטובוסים, כל האוטובוסים, ומעליה קומה אחת מסחרית שנמצאת במפלס הרחוב, אנשים באים, קונים מה שהם רוצים ויורדים למטה לקחת אוטובוס, רואים קצת מגדלים וגן ומגורים, זה דברים שלא קרו בסוף.
אבל אז הדברים מסתבכים. ופה נכנס התכסיס האדריכלי שאני רוצה להצביע עליו. יש שתי דרישות בבנייה, שתי דרישות עיקריות בבנייה שמה. אחד, זה שזה יהיה קניון, כי יש המון שטחים מסחרים שאנשים צריכים לקנות בהם. ואז התפקיד של האדריכל פה הוא להכניס כמה שיותר שטחים מסחריים, והדרישה שלהם גדלה וגדלה ככל שרואים שאין מספיק כסף לבנייה של הדבר הענק הזה, התפקיד של הכרמי היה לקפל עוד ועוד שטחים מסחריים בתוך הדבר הזה. התכסיס השני בעצם היה להכניס את האנשים פנימה, ובאיזשהו אופן לא לאפשר להם לצאת. כדי שישארו, יצרכו, יחפשו את האוטובוס שלהם עד מחר, והתחנה תרוויח מזה. הדבר הנוסף שהסתבך, הרבה דברים הסתבכו, אבל אחד נוסף שהסתבך, זה שאם אתם שמים לב, האוטובוסים נמצאים באותה פלטפורמה, אז היו שתי חברות, אגד ודן, לחבר אותם באותו מפלס, זה לא היה יכול לקרות. אז מה שאנחנו רואים בהמשך התכנון, זה שהתחבורה מתחילה לדלג למעלה, למטה, זה מה שאתם רואים בכחול, פתאום כבר על הגג יש אוטובוסים, וגם אנחנו רואים את המסחר, שזה מה שאתם רואים עכשיו, שמתחיל להיות על חצאי קומות, על מפלסים שונים, ובעצם הכל הולך ומסתבך והופך להיות מה שאנחנו מכירים היום כלבירינט האינסופי הזה, המבוכיות הזאת שאתה נכנס ולא יודע איך אתה יוצא. כרמי בראיון איתו לפני שהוא נפטר, התוודה שהראיון שהיה לו בהקמת התחנה הגיע בעצם ממקום מאוד קרוב לפה, שזה העיר העתיקה בירושלים. אתה נכנס לעיר ואתה לא יודע איך תצא, הכל יכול לקרות לך בדרך. גם שימושים תרבותיים כבר אז נכנסו לתחנה, כמו איזה אודיטוריום למטה. וזה איזשהו מבט מבפנים, גם אתם יכולים לראות הצגה של המלט אם הייתם מגיעים אולי, אבל אתם רואים גם את החלל המרכזי של התחנה שממנו אתם יכולים לעלות למעלה לאוטובוסים. זה מה שבסוף קרה, או בעצם לפני הבנייה. אנחנו הגענו לשנת 67, החתך הזה הוא חתך מדהים שמגיע מפה עד קצה הבמה, מסורטט ביד, ברמה של אפשר לראות את השוק עם העגבניות, שהתצורה שלו היום קיימת בקומה 3 בתחנה, גלריה לאומנות, ואפילו תצוגה של קנו או משהו כזה, לא יודע למה. והתחנה מתחילה להיבנות ב-1967, אבן הפינה מונחת. אנחנו מדברים על 230 אלף מטר, שאפשר להקביל את זה לשלושת מגדלי עזריאלי, פלוס הקניון שלהם ביחד, במקום אחד שיושב על 42 דונם, שזה משהו כמו שלושה, אני חושב, מגרשי כדורגל. אנחנו מדברים פה על הרבה הרבה שטח. היום חצי מהשטחים האלה לא מנוצל, או שהוא נטוש לחלוטין, או שהוא פשוט עומד שומם. וככה יצאו לבנייה, שחשבו שזה יהיה המרכז של המדינה, העצבים של מחוז המרכז ושל כל הארץ, תכננו שיגיעו לשם 500,000 אנשים ביום, 500,000. היום נכנסים בערך 60-70 אלף. כן, אתם רואים גם לונה פארק על הגג, יש מנחת מסוקים גם באיזשהו שלב, אוטופיה או דיסטופיה נהדרת. הבנייה מתחילה, ועד שנת 73 אין מספיק כסף, ומכניסים עוד שטחים מסחרים, ואין מספיק כסף, וככה זה נראה. שנת 73, אחרי המלחמה, יש משברים עולמיים, פלסטינים לא יכולים להיכנס לעבוד בבנייה, מחסור במלט ועוד מיליון ואחת סיבות, אבל ככה התחנה נראית משנות ה-70 עד כמעט סוף שנות ה-80. כשאתם רואים כבר את הגשרים, הוויאדוקטים קוראים להם, שמובילים את האוטובוסים מוואדי איילון לקומות העליונות בתחנה, וכן, הם עוברים ממש 4 מטר מול סלון של אנשים בקומות השלישית והרביעית, הרחוב לוינסקי. וכבר אז בשנים האלה, ב-16 בערך שנה, שהמקום עומד נטוש, מתחילים לקרוא לו הפיל הלבן, כך הוא הולך להיות מוכר בהמשך, כבר אז בעצם מתחילים להבין שאומנות ותרבות הם התשובה, לפחות הזמנית, למה עושים עם הדבר הזה, איך מתמודדים עם התוצר הזה של התכסיס. ומה שקורה למשל ב-89 זה הדבר הזה. נשף של עיתון העיר. זה החלל המרכזי שראינו, פשוט הביאו אלפי אנשים לרקוד ליהנות לערב אחד. החלל המרכזי, ככה הכדור ראיתי.
ועוד דברים שקרו בשנים האלה, זה שגם קבוצה של אומנים נתנה הצעה מאוד מעניינת בשנות ה-70, איך הופכים את, את המקום הנטוש הזה, את הבטון הזה, לאיזשהו האב של תרבות, אומנות. אז אתם רואים, הם מסמנים גלריות וגן פסלים על הגג, על קומה, על הגג של התחנה, תזכרו את זה. ועוד כל מיני מקומות להופעות, וגלריות ומוזיאונים, ומגרשי ספורט על הפלטפורמות הגבוהות של האוטובוסים, וכולי וכולי וכולי. זה קצת נחתך, לא יודע למה. אבל גם מתכנן התחנה, רם קרמי מבין שצריך פה איזושהי נקודה, אולי של אומנות שיכולה לתת פה קונטרה לדבר הזה. והוא אומר שהוא מתכנן כיכרות בתחנה, כי כל הטרמינולוגיה היא של עיר, יש רחובות, שדרות וכיכרות. הכיכרות אמורות להיות המקום הזה לנוח רגע מהמסחר, והוא כותב, הכיכר צריכה להיות אי של שפיות ומקום של תרבות. ננסה להקים איים של תרבות כמו בכיכרות של יוון והרנסנס, זה היכן שעמד הפסל של דוד שעשה מיכאל אנג'לו, כשחושבים על התחנה. אבל הוא גם מנסה לבצע את זה, והם פותחים איזושהי תחרות לאומנים, להציע אינסטליישן או אומנות אחרת שיכולה לבוא במקומות האלה. ככה נראית כיכר עם פתיחת התחנה. אתם רואים את האור שופע מלמעלה, גם לזה נחזור. אבל אחד ההצעות שרמי מביא זה של תומרקין, ותומרקין מצייר כמה סקיצות כאלה של איך אפשר לטפל בחללים האלה. אתם, קשה לראות, אבל יש כל מיני, את המדרגות, סולמות ונחשים האלה, שכך הוא רואה את התחנה, וקשה לדעת בדיוק מה זה, אבל איזה שהם אובייקטים נורא גדולים בחלל. גם הפתיחה שקורית ב-93, בסופו של דבר התחנה נפתחה הרי באוגוסט 93, אחרי שיונה מורדכי הירושלמי לוקח את העניין לידיו, וגם הפתיחה נראית כמו פרפורמנס. תמצית בריאה של הבייצר. ויונה נעלם לבלי שוב, הפיל הלבן, על ידי יונה, מנופה של תל אביב. יונה מורדכי. זה האירוע המדהים בגג של התחנה. עכשיו בואו נחזור רגע איך התחנה עובדת בעצם עם פתיחתה בשנות ה-90. אם אתה הולך רגל, אתה נכנס לתחנה ממפלס הרחוב, מרחוב לוינסקי נגיד, ואז יש לך הרבה מסחר ובלגן, ואתה צריך לבחור אם לעלות למעלה בשביל לקחת את האוטובוסים שיוצאים מחוץ לעיר, או לרדת למטה מתחת לאדמה כדי לקחת את האוטובוסים שבתוך העיר, אוטובוסים של דן, זה היה הרציף של דן, וככה זה היה אמור לראות, הירידה הזאת למטה. ככה זה היה אמור לראות, ארכיטקטורה יפה, ככה זה נראה היום. הקומה הענקית הזאת נטושה לגמרי בעצם, ורגע, למה היא נטושה? בשנים הראשונות אכן זה פעל ככה, האוטובוסים של דן אכן יצאו מקומה אחת, אנשים ירדו למטה, במקום בלי אוויר וכמעט בלי אור, אבל מה שקרה בסוף שנות ה-90 זה שמשרד איכות הסביבה התחיל לפעול והבין שהאוטובוסים שנכנסים מתחת לאדמה, חונים שם, מעלים ומורדים נוסעים, פשוט זורקים את כל השן הנורא שלהם אל השכונה, ואנשים בנווה שנה התחילו לו פשוט לחלות בסרטן ולמות. הם עושים לזה סוף, ובתחילת שנות ה-2000 בעצם מחפשים מקום אחר לאוטובוסים האלה. איפה נתקע עוד אוטובוסים בכל המקום הענק הזה שחצי ממנו ריק? נבנה קומה חדשה, וזה מה שעשו, בנו קומה חדשה בעצם בשביל האוטובוסים של דן, זה קומה 7, היא נראית ככה עם פתיחתה, קומה שנראית כמו שדה תעופה חדשה, נקייה, ואחד הסיבות לזה שהם קיבלו מקום לאוטובוסים, אבל היה אסור לבנות עוד מסחר בגלל שיש כל כך הרבה מסחר ורובו נטוש. מה שקרה זה שנותרו המון המון קירות, המון קירות לבנים ומיותמים, והנה עוד דרך שהאומנות משתלבת ומנסה להתמודד עם התופעה. ב-2013 מגיע מתי עלה, שהוא אמן ועוצר וחובר לתחנה, והם בעצם מקימים את תערוכת אומנות הרחוב הגדולה בעולם לפי טענתם, שזה משהו כמו 1,000 מטר מרובע של שטח קיר, והם מזמינים אומנים, עשרות אומנים, וזה מ-2013 עד היום כל הזמן מתחדש וכל הזמן צומח. אומנים הכי מפורסמים בארץ ובעולם של אומנות רחוב, גרפיטי, אז אנשים מחכים לאוטובוסים שלהם ויושבים בעצם בתוך האומנות הזאת, וזה כמה דוגמאות של האומנים שאפשר לראות היום, לפחות בתל אביב, בכל מקום, עובדים בתחנה, ממש בצורה גדולה. אבל אני שואל את עצמי, אבל מה קרה? מה קרה לקומות למטה? אז קומה 7 בעצם, בגלל שהיא נבנתה, חסמה את האור
הטבעי שנכנס לתחנה, וקומה 2 שהראיתי לכם, הכיכר הציבורית החשובה, בעצם היום נראית ככה. האור שאתם רואים זה אור מלאכותי של פרוג'קטורים שמגיעים מהקומות למעלה, והכיכר הזאת נטושה לגמרי, כי כל קומה 2 נטושה לגמרי, כי היא הייתה הקומה המסחרית לפני קומה 1. ברגע שהאוטובוסים יצאו, המסחר התייבש, ובעצם הקומה הזאת לגמרי נטושה עם דלתות שאי אפשר להיכנס אליהן. אז מה קורה היום בתחנה? בעצם בהמשך קורים עוד דברים. ב-2003 קורה עוד דבר לא ממש טוב, שנשרף בית מרכזים בתל אביב, אבל האומנים שהבית שלהם נשרף בעצם החליטו לזלוג למקום אחר, והם הגיעו לתחנה. אז מה שאנחנו רואים עד היום פועל בתחנה, והם הראשונים אולי שהביאו את האומנות היותר גבוהה, בוא נגיד, אפילו ממוסדת, אל תוך התחנה. ניקו ניטאי מביא את תיאטרון קרוב שלו, תיאטרון הפרינג' הראשון כנראה בארץ. תמי רבן עם במת מיצג שלה שפועלת עד היום שם. עדינה ברון, פרפורמרית, עידו תדמור שפותח את הסטודיו שלו בתחנה, והם כולם ממש אחד ליד השני בקומות 4-5. ואחרי זה מחליפה אותי סופי מושקוביץ' עם בית ספר למשחק שפועל בתחנה לפני כמה שנים. והכי הפתיע אותי זה ממש לפני כמה שבועות שהסתובבתי במשרדים של התחנה ואני מגלה את שני הדברים האלה. משמאל ציור מקורי חתום של עמוס קינן מ-2005, ומימין הדפס משנות ה-70, כי לעמוס היה סטודיו בתחנה. עד היום יש דברים שנשארו שם אחריו. עכשיו אני בעצם מגיע למה קורה היום. היום אתה מסתובב בתחנה, במסדרונות האינסופיים, בעיקר בקומה 5, ואתה הולך שם ולפעמים אתה חושב שיש רעידת אדמה ואתה מנסה לתפוס מחסה, כי מה שקורה זה שהאוטובוסים מקומה 6 עוברים והכל רועד. זה ממש יכול להיות מפחיד עד שאתה מתרגל לזה. אבל מה שהתחנה עשתה ומה שאומנים נוספים עשו, זה הבינו שאפשר, יש פה איזה איחוד אינטרסים כזה, כי התחנה בעצם לא יכולה להזכיר או למכור את השטחים האלה בצורה כלכלית. אז מה שהם עושים זה בערך נותנים, סלש, מזכירים מאוד בזול לאומנים את המקום הזה, בחלק מאוד גדול בקומה 5. יש שם סטודיו פנויים אם מישהו מחפש. והאומנים מתחילים להגיע. ובעצם מאחורי כל החלק, לא הכל, חלק מהוויטרינות החסומות האלה מצטטרים כל מיני אומנים והסטודיו שלהם, אבל גם עם השנים חנויות נטושות בעצם שאין להם שימוש, התחנה נותנת להם אותם לאומנים בשביל להציג בהם. אז אתם רואים, אם אתם סתם תלכו בתחנה, וזה בטוח כל הזמן, אתם תראו את העבודות של גיל יפמן מצד אחד, וצמוד אליו עבודות של אדווה דרורי, שעושה מיצבים בתחנה, וזה הסטודיו של גיל, שנמצא ממש שם. גיל הציג את הארוחה נהדרת במוזיאון תל אביב השנה, ואת הכל הוא עובד על זה פה, יחד עם גם הסביבה הקרובה המקומית של עובדים זרים שנמצאים בארץ. זה עבודה למשל שלו. עוד אומנים שהסטודיו שלהם נמצא בתחנה זה אילן שדה שעושה את האובייקטים היפים האלה, ויוסף טל ורודי, יליד השכונה שמוכר ציורים שהוא מצייר על המקום לתיירים בנחלת בנימין למשל, ורמון מנדסונה שעושה קרמיקה עם תחרות רוסיות מבית אמא שלו. אתם יכולים במקום אחר בתחנה, בקומה 5, שהיא חלק מתערוכה שהייתה סביב הבחירות בספטמבר, יש גם תערוכות שקורות בתחנה. זכנה אשורי, שאתם עוברים ליד הדבר הזה ומציצים פנימה ומגלים את העולם המקסים הזה. ואת אדווה דרורי הזכרתי, שהיא שולטת על איזה 5 או 6 או 7 חנויות כאלה בתחנה, שהיא מציפה אותם באומנות שלה. ואבינועם שטרנהיים ליד הכניסה בקומה 4, שקשה מאוד התאורה הנוראית בתחנה. יש לזה גם סיבות, אבל הדבר המטורף הזה הוא ממש מציג את הדבר הזה שהוצג במוזיאון הרצליה לפי דעתי לפני כן. אבל לא רק אומנות, גם שימושים תרבותיים וחברתיים נכנסו ונכנסים כל השנים לתחנה. יונג יידיש זה מוזיאון יידיש, יש פה את ספריית יידיש כנראה הכי גדולה בארץ וזה מקום מקסים. יש שם הופעות ווודקה ודג מלוח בימי חמישי בערב, וכל הזמן קוראים שם דברים וזה עשה איזו טרנספורמציה לחנויות פשוטות, להפוך למקום הביתי והנעים הזה, ככה זה נראה. וזה הרחבה הזאת המרכזית שבה הייתה הופעה של משינה,
ולידה נמצאים כל התיאטראות והמחול הזה שסיפרתי לכם עליו היום. זה משמש אחרי הצהריים לילדים, בעיקר אני חושב מהפיליפינים, שאחרי זה עלו קומה ועשו ברייקדנס, יש להם קורס, ובערבים באים לשם ג'אגלרים וכל מיני אומני רחוב אחרים, סקייטרים שעושים שם. זאת אומרת, זה הפך להיות בית, המקום הזה, לקהילות של אומנות, אבל גם קהילות מקומיות שהן לרוב מוחלשות, והן מצאו בית במקום הזה. גם אני, עם שותפתי אדריכלית טליה דודי, שעשתה איתי את המחקר הראשוני לדבר הזה, החלטנו שאנחנו צריכים לעשות עם זה משהו, והרעיון שלנו היה שצריך להביא לשם כמה שיותר אנשים ולהפעיל את המקום הזה בצורה הזאת. הפעם הראשונה שעשינו את זה היה ב-2012 בבתים מבפנים, וחשבנו, עשינו, פתחנו סיור בחינם לכולם, ביום שבת בבוקר שהתחנה סגורה, חשבנו שמבואו 20 איש בקושי, הגיעו 200, בשנים שאחרי זה הגיעו 300 אנשים לעשות סיור כזה, זה די כיף. ואנחנו ירדנו איתם גם לקולנועים הנטושים שהולכת להיפתח שם החודש תערוכה בשבוע איור. אבל אנחנו חושבים שכמה שיותר להציג את המקום הזה, כמה שיותר לחשוף אותו, יכול להביא לשם את הכוחות האלה, שאנחנו חושבים שהם הדרך להתמודד עם התכסיס הזה. אחד הדברים שאני הכי גאה בהם שעשינו זה היה משחק מצאת המטמון, הזמנו אנשים ונתנו להם להסתובב בתחנה, זאת אומרת, להשתמש במבוכיות הזאת שלה, בשביל אחד להכיר אותה, להפסיק לפחד ממנה, אבל גם להשמיש אותה, להראות שאפשר להשתמש בתכסיס הזה כדי לעשות דברים נחמדים, טובים. אני ממש מסיים, אבל זה הדברים שאתם יכולים לראות בתחנה, בין היתר, יש שם שתי בתי כנסת, כנסיות, גני ילדים של עובדים זרים, יש את מועדון הבלוק הענק, שוק חג מולד הכי גדול בארץ, הוא נורא נורא נעים, סטודיו למחול, יש שם אולמות אירועים, יש שם עיר פיליפיני קטנה, מנילה טאון, עם אוכל מקומי, יש משרדי נסיעות, בנקים לעובדים זרים, רופא שיניים, הרבה עורכי דין, ועוד הרבה מוסדות קהילתיים שנחוצים במיוחד באזור הזה של תל אביב, כי זה לא קיים. אחרי כל זה, די ברור שהפתרון לתכסיס הזה או הדרך להקל עליו לא יבוא מאוד מסחר או תחבורה בתחנה. הדברים האלה או שמתכננים את היציאה שלהם או שפשוט לא עובדים כמעט. ואני חושב שרק על ידי כניסה של עוד תרבות ועוד אמנות ושימושים חברתיים אחרים, רק ככה יכול להתחיל שינוי שכבר התחיל בתחנה.